לסרט החדש, ואתה מעביר אותי בקישור מהיר כזה לסרט החדש. אנחנו רוצים לספר לכם על במאי מאוד מאוד מוכשר, דני רייספלד, חלקכם מכירים, הסינופילים מבינינו מכירים. מי שלא מכיר, דני רייספלד בוגר BA בתקשורת מבר אילן ו-MFA מאוניברסיטת תל אביב, שימש כמפיק ראשי של גלובוס גרופ הפקות ושל אולפני נווה אילן. צילומי הסרט פנתר לבן, אנחנו לא נספר לכם כי דני יספר לכם על זה, עוד ממש דקה אחת. כרגע, ממש בימים אלה, צילומי הסרט לדעתי כבר נגמרו, אבל הם עובדים כזה על השיווק, וזה הסרט כנראה יצא בקיץ, שווה לחכות, סרט בכיכובו של זאב רווח, כרגע הוא גם עושה את צילומי הסדרה חיים על הגבול בשביל ערוץ 2, מתמחה בתחום עריכת התוכן וגיוס כספים, ומרצה בתחומים אלה בכנסים בינלאומיים, אפילו היה מרצה שלי אישית. דני, אתה איתנו? אני איתכם, מה שלומך שרית? זה מחמאות. מה שלומך, דני? רק חיים על הגבול זה בערך דוקו, זה לא בערוץ 2. קודם כל אנחנו נשאל אותך איך אתה מרגיש. מרגיש מצוין. כן? איך עבר עליך היום, בסדר? בסדר גמור, אני בדיוק כותב סרט חדש. אתה בדיוק כותב סרט חדש? כן. שהוא לא הפנתר הלבן? פספסנו משהו? לא, פנתר לבן זהו, סיימנו עריכה. איזה יופי. נובמבר הוא עולה לאקרנים. אז חבר'ה, קודם כל אנחנו נגיד לכל המאזינים שלנו לרשום את התאריכים האלה. בנובמבר הפנתר הלבן עולה לאקרנים. בוא תספר לנו קצת על מה הסרט, למה אנחנו מצפים. אתם מצפים לסרט שהוא שונה, בוא נגיד ככה. סיפור okay. של בחור, מן אמריקה אקס פוגש ישראל. בחור רוסי נאו-נאצי יחסית. נאו-נאצי? כן, האימח מאוד מאוד אסרטיבי, שמאמן איגוף טבריאני מעתיקים, הפנתר פנתר שחור בעברו, לוקח תחת חסותו והמסע של שניהם בעצם לאליפות הארץ. אוקיי. Okay. שהוא בעצם קרוע בין המאמן שלו, שיש להם מערכת יחסים מאוד מאוד אבא בן כזה, לבין האח שלו. שהאח הוא בעצם גם נאונס. הוא מנהיג התנועה, הוא זוהם על ישראל, זוהם על הישראליות, ובעצם דעת, בחור שקרוע בין הזהות שלו. והמאמן? המאמן הוא בעצם זאב רווח. כן, המאמן הוא זאב רווח, הוא מייצג את המזרחיות, את הטבריאניות. זהו, בנוגע לזה, יש שמועות ש... א', אתה צילמת את כל הסרט בטבריה, נכון? נכון. לפני השמועות. איך היה לצלם בטבריה? זה היה עיר מהממת, מה זאת אומרת, זה היה... היא פתחה לנו את הלב, היא פתחה לנו את הרחובות ואת האנשים, וליאקנו הרבה מאוד אנשים מהרחובות שם. זהו, אני רציתי לשאול אותך על זה. זה נכון שאתם ליאקתם שחקנים לא שחקנים, נון-אקטורס כאלה? ברמת העיקרון כן. זאת אומרת, השחקן הראשי שלנו... הוא אדם שזה מאוד מאוד הסיפור שלו, קוראים לו יבגני אורלוב, הוא שחקן מדהים. יבגני אורלוב? כן, שהוא בעצם לא שיחק לפני זה בכלום, ועכשיו הוא שחק בעוד סרט קולנוע. זאת אומרת, אנחנו מה שנקרא גילינו אותו. אתם גיליתם אותו ואנחנו גילינו אתכם. הוא שחקן מדהים, הוא עושה תפקיד מדהים, והוא עושה תפקיד תומך לזאב, שהוא זאב משחק שם תפקיד שהוא אף לא עשה בקולנוע, תפקיד דרמטי. מי לא עשה בקולנוע, יבגני או זאב? גם זאב קצת, זה לא קומדיה. והוא משחק... לא בדיוק סרט בורקס שאנחנו רגילים אליו. הוא עושה גם דברים שלא בורקסים, אבל זה דמות שונה. דמות של מאמן אגרוף, קשוח, עוצמתי מאוד. איזה יופי. מה רציתי לשאול אותך? יש לך... אנחנו יודעים שהייתה, עשינו קצת תחקיר קטן, אם תסלח לנו, שהייתה לך סדרה פעם שגם עסקה בנושא הזה, נכון? היו לי דרמות טלוויזיה, כן. הפנתרים הלבנים, שורשי הזעם... כן, זה סוג הנושאים שאני אוהב להתעסק בהם, הארדקור הזה, הארדקור החברתי הזה. למה באמת אנחנו, אתה גולש, אתה לוקח את התסריטים שלך דווקא לשם, זאת אומרת, מה ההשראה לתסריטים האלה? מה ההשראה להתעסק בפריפריות, באנשים שהם... אני לא יודע שזה החיבור הטבעי שלי, שאני מרגיש בו שאני שוחה שם במים. אתה מהפריפריה במקום? בגבעת שמואל גדלתי. איפה? בגבעת שמואל. בגבעת שמואל זה בפריפריה. בתקופתי זה היה שכונה, זה היה שכונה. זה היה שכונה. היום זה כבר שכונת דתיים, אבל אז היה שכונת פסח. עכשיו, אנשי יודעת להיות האשכנזי היחיד במקומות כאלה, זה גם קצת להרגיש כמו השוליים של השוליים. לא, אני לא סבלתי מזה. את לא סבלת מזה. את הרווחת. אני הרווחתי, לא הייתי האשכנזי היחידה באף מקום. הייתי המזרחית היחידה בצבא, אבל. את רואה, זאת אותה תחושה, תמיד להיות השוליים של השוליים זה קשה. וזה הנושאים שאני אוהב את הסקנם, גם בסרטים, ביצירות, בדברים שאני...
איך באמת היה לעבוד על הסרט? זה היה קשה? זה היה... גם מבחינה תקציבית וגם מבחינת שמה הטברת, אתם צילמתם את זה בקיץ, לא? צילם לי בקיץ לפני שנתיים, 2011. זה חום וזה לחות וזה... אבל זה כיף, לא זה היה כיף. זה עיר בגניבה, זה היה צילומים של כיף, באמת. צוות כיפי, אנשים כיפים, באמת, היה מאוד מאוד כיף, היה קל. באמת, היה קל? כן, לא הייתה הפקה קשה בהקשר הזה. היי, אתה שילבת גם הרבה מאוד סטודנטים בהפקה שלך, נכון? זה נכון. המון המון, המון חבר'ה מאריאל שהיו מדהימים, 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 מדהימים. אתה צופה להם עתיד עגול? אני צופה להם, כן. אני חושב שהם נכנסים לתוך שוק שהוא מצד אחד מצב רע, מצד אחד מצב מאוד מאוד טוב. תשמעי, כשאני נכנס לשוק לא היה כלום, היום, תדעת. אתה חושב שקשה היום? הרבה מאוד, הרבה מאוד סרטים, הרבה מאוד... לא, אבל אני לא חושב שקשה, כי עכשיו עושים הרבה הפקות, חושבים הרבה על חול, עושים... לא, אבל הקולנוע הישראלי תמיד מרגיש כאילו מאוד מאוד קשה לפרוץ אותו, גם סרטים שהתסריט שלהם מאוד מאוד טוב, גם להשיג תקציבים, גם שחקנים, כאילו משהו שם מדשדש. דווקא לא, בואו נשבור את הפסימיות, דווקא לא. יש שם הרבה מאוד מקורות מימונים ויחסית קל, שמי, כשאני סרטים עוד, זה לא לפני 100 שנה, עשו 4 סרטים, 3 סרטים בשנה, היום עושים 30-40, אז כנראה שזה לא כזה קשה. עושים היום 30-40 סרטים בשנה בישראל? כן. אנחנו מתקרבים לבוליווד. בעצם תקציב. מתקרבים לבוליווד, אבל שמי, לא סתם כמעט כל שנה סרט מועמד לאוסקר, או הפסטיבלים הגדולים שפעם יהיו פנטזיה, כאן, ברלין, היום זה כבר, שסרט זוכר באחד הפסטיבלים הגדולים בעולם, זה כבר אפילו לא ידיע בחדשות. נכון, האמת ש... פעם דרך היא גם מטורפת. איידה, אני אמיר, הטכנאי של השידור. הטכנאי שלנו. כן. אמרת, 30-40 סרטים, סתם, אני שואל, מאיפה התקציבים? אז היום זה, לא פעם, זה נורא נורא שונה. יש קרנות, יש השקעות מחוץ, בגלל שהקולנוע הישראלי הוא מאוד אטרקטיבי בעולם, אז יחסית משקיעים הרבה מאוד קופרודוקציות, זה כסף מחול, ערוצי טלוויזיה, אתה יודע, זה קורס שאני מעביר, גיוסי כספים, אז... תעברו את הקורס הזה, תראו שזה לא בשמיים. זאת אומרת, זאת אומרת, אם יש לך תסריט טוב, זה לא בשמיים להשיג לו מימון. הבנתי. רגע, אתה כבר זרקת לנו ככה בקטנה, אז אני צריכה להיכנס לפינה הזאת, אם כבר הרמת לי לבולה. איזה סרט חדש? חכי, אני... די, אתה לא יכול להגיד לנו, לזרוק לנו את זה ככה. לא, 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 עדיין אני כותב, אני עדיין כותב, ושזה יצא, אז אני אתראיין עוד פעם. אנחנו נשמח שנתראיין אצלנו. אני לא מדבר על ספ אני יכול להגיד, זה סרט יותר סרט נוער, סרט ילדים, זה עוד תחום שאני מאוד מאוד אוהב. אנחנו עוברים מהפנתר הלבן, סרט הארדקור על נאו-נאצי, כן, עוברים מהארדקור לילדים. לסרט ילדים? כן, סרט נוער כזה, כן. די, תיתן לנו קצת, נו. לא, גם זה עוד כך לא מפותח שעוד, רק עכשיו אני מתחיל לעבוד על זה, אז ייקח עוד זמן. זה שנה הבאה שאני אתראיין איתך, זה עכשיו לדבר על הסרט הבא. הבנתי. דני, אז אולי תספר לנו קצת על העבודה כמפיק של גלובוס גרופ או מקומות אחרים שיצא לך, זאת אומרת, הפקות גדולות כאלה. שמע, אני אוהב להיות מפיק, אני אוהב במה, אני חושב שזה שתי מקצועות שונים שבסופו של דבר הם אותו דבר. ממה אבל אתה, מה עושה לך יותר ריגוש? במה אתה... מה עושה לי יותר ריגוש? כי אין מה לעשות, במאי כשיש לך סרט זה הבייבי שלך, אז אתה עושה אותו, אתה בודק את הצילום, את העריכה, אתה יושב על הכל, כאילו... נראה לי קצת, לא? שאי אפשר לעשות בין במאי למפיק. שמי, בתור מפיק יוזם, מה שאני אוהב, המסע הזה לגייס כספים ולארגן, את האמת שזה אני אוהב הכי הרבה. כן? את המסע של לגייס את הכסף ולארגן את התמיכות ואת הזה, ולארגן את הדברים ביחד מגדול בגלובלי, אני אוהב את זה. אבל אני אוהב גם ליצור, אני אוהב לכתוב, אני אוהב גם לביים. זאת, אני מאוד מאוד שמח שאני בתוך מקצוע, שאני מאוד אוהב את מה שאני עושה. הבנתי. טוב, אז אנחנו כבר נגיד לכל המאזינים שלנו, שאנחנו, תשבו ותחכו איתנו לנובמבר אמרנו, נכון? בנובמבר נכון, זה יוצא? נכון, נובמבר, נובמבר, כרגע זה נובמבר. אז נובמבר, הפנתר הלבן, שחקנים זאב רווח, ויבגני, שחקן חדש, יבגני מה? יבגני אורלוב. יבגני אורלוב, אנחנו נחכה לסרט הזה. תודה רבה לדני רייספלד, במאי מוכשר, מרצה. תודה רבה לשרית מאגר. היה לנו כיף שהיית איתנו. תודה רבה, דני. תודה.